שלום לכל הצופים היקרים שלנו, אנחנו מתחילים בתוכנית חדשה, תוכנית שעוסקת בתחום הנדל"ן. אנחנו, אה, בפאנל היום, אנחנו יושבים עם חברת ריאאוס, חברת ריאאוס ישראל, תוכנית חדשה שתיקרא תוכנית הנדל"ן, ריאאוס פלוס. באולפן איתי נמצא מר קרבל, שהוא מומחה נדל"ן. אנחנו לא ניתן לך הנחות, אנחנו נשאל אותך שאלות נקובות ומעניינות, שאמורות לעניין המון צופים בהרבה שאלות מעניינות. לצידו ג'וניור מנכ"ל ריהוס, קוראים לו שלום. אלון, אלון חנין. ערב טוב, ערב נעים טוב, לכם. ערב טוב, ערב טוב ערב טוב מרקו. ערב טוב אלונצ'יק, מה העניינים? בסדר, ברוך השם. אז ככה, אנחנו, אני רוצה שכל אחד יציג את עצמו, אלון. פשוט אלון. אז אני אלון חנין מתווך מחברת אריהוס ישראל, אני בתחום מאז שנת 2017, כבר קרוב לחמש שנים, עוסקים ביחד עם מרק ועם כל הצוות של החברה שלנו במכירות, דירות, יד ראשונה ויד שנייה, מהבוקר עד הלילה. והמטרה שלנו, לייעל גם בתוכנית הזאת ולתת כמה שיותר טיפים לאנשים איך אפשר לקדם את המכירה, איך אפשר לעשות את זה חכם יותר ונכון יותר. אז מרקו, מה יש לך להוסיף? Ee, שלום לכולם, לי קוראים מרק, מרק ארבל. אני יועץ בחברת ראייהו ישראל, סוכן. Ee, מה שאני יכול להגיד, זה בסופו של דבר שאני מצטרף למילים של אלון, מה <coughs> שאנחנו בגדול מתעסקים, עוסקים, בעיקר בשיווק נכסים, מכירה, קנייה, אנחנו עוזרים ללקוח להגשים את החלום שלו בסופו של יום. אנחנו הצעד שמגשים חלומות של אנשים שרוצים באמת לרכוש דירות. או למכור דירות, אבל יחד עם זאת, אנחנו מתווים את הדרך להגיע למצב שאנחנו בונים להם את התוכנית הנכונה לרכוש דירה בתובנות חכמות, ביעילות, ולא סתם לעשות עסקאות. עסקה מבחינתנו זאת עסקת ווין ווין, שגם המוכר וגם הקונה מרוצים. כששני הצדדים מרוצים, זאת נקראת עסקה טובה. אני מספר שנים בענף הזה, אני מסתכל לכל הלקוחות ולכל המוכרים בעיניים, אנחנו מדברים בגובה העיניים, אנחנו לא מתנסים, אנחנו בסך הכל ברמה הכללית חברת... הייטק נדל"ן, שנקראת ריאהוס ישראל, שעוסקים, קודם כל אנחנו עוסקים באנשים. שימו רגע את הצד של הנכסים, קודם כל אנחנו עוסקים באנשים. אחר כך אנחנו מלווים אותם בצורה מקצועית, בצורה יעילה, בצורה בונה וחכמה, לרכוש או למכור נכסים. אנחנו מתעסקים עם פרויקטים וכולי וכולי, את זה נמשיך בהרחבה בהמשך. אז ככה, אני הייתי רוצה לשאול את הפאנל שלי את מומחי הנדל"ן, קודם כל לגבי מחירי הדירות. המחירים כל הזמן מפקסים. זה נושא מאוד מדובר במדינה כבר מספר שנים. ואתה יכול אולי להגיד לי מה הסיבה שהמחירים כל הזמן עולים? מדברים על בועת נדלן, אולי המחירים ירדו, כולם מחכים, יש כאלה שלא מוכרים, יש כאלה ש... מחכים לבועה, כאילו, וכל הזמן זה רק עולה ועולה, למרות המלחמות שיש, ולמרות כל התקופות המורכבות שמדינת ישראל עוברת. אז אני באמת הייתי רוצה לדעת, ממה מושפע עליית המחירים, מלבד זה שאני יכולה להבין אולי, שהמס וכל ה מה שזורקים על ה... על ה אזרח, תושב ישראל, שזה קצת, לוקחים הרבה מיסים, אבל באמת, ממה, ממה, ממה מורכב כל העליית המחירים? Okay. Uh, בגדול, עליית מחירים uh, במדינה שלנו, uh, זה כמו שרשרת ש, של כמה דברים שתלויים אחד בשני. קודם כל, אנחנו מתחילים מחוסר בהיצע. אין לנו, יש ביקוש ענק, אבל אין לזה מענה. זאת אומרת שאפילו אם לקחת את הסטטיסטיקה האחרונה שערכו באשדוד, אם יהיו שלוש אלף דירות שכרגע ייבנו, הם יבלעו תוך יום ויקנו אותם תוך יום. למה? כי יש מחסור ענק, בעיקר באשדוד וגם הרבה בארץ. עם כל זה שמשתדלים לתת לזה מענה ענק, וכן משתדלים לקדם כל מיני תוכניות, אבל זה לא מענה סופי לכל, כי עדיין יש מחסור מאוד גדול בדירות, שזה מה שהופך לדירות שכן קיימות בשוק למבוקשות ממש. ואין אה, מענה לכולם, אז לכן גם המחירים עולים. כי כשאין סחורה ויש ביקוש ענק, אז הערך או המחיר לכל פריט או לבית הוא עולה אוטומטית. מה? מה דעתך? מה... תראו, בסופו של יום, כמו שאלון אמר, המחסור בקרקעות יוצר סוג של ביקוש. גם כן. אבל בנוסף לזה, גם לממשלה יש פה סוג של טביעת האצבע. הממשלה מוכרת את הקרקעות ליזמים במחירים מאוד מאוד גבוהים. מהטעם הפשוט שהממשלה רוצה להכניס לאוצר המדינה כמה שיותר כסף. הדבר הזה בא לידי ביטוי שבסופו של יום האדמה יקרה, והנגזרת של הסיפור הזה זה שהקבלנים אמורים לבנות דירות, אבל מטבע הדברים, היות והקרקע יקרה, המחירים מאמירים. בנוסף לזה, כמובן שיש כאן סוג של באז תקשורתי. מספיק ש... גוף עיתונאי כזה או אחר, כתבה כזאת או אחרת, מפרסמת שיש איזו עליית מחירים באחוז כזה או אחר, <אח> כל המדינה בפניקה. כאילו, יש איזה סוג של באז, אני לא יודע אם זה מכוון או לא מכוון, אבל שימו לב, רק יוצאת ידיעה בתקשורת לגבי עליית המחירים, כולם פתאום בנסיקה. אנחנו עדים לכך באשדוד, לצורך הדוגמה, שיש מחירי, מחירי דירות שהם לא פרופורצי... פרופורציונליים בעליל. כאילו, מחיר הדירה לעומת מה שמבקשים, חסר היגיון לחלוטין. אבל זאת הנגזרת, כי אותו אדם אומר, אם אני אמכור את הדירה שלי במחיר הזה, מה אני אקנה מחר? כי ההוא שרוצה למכור לי מחר, הוא גם כן העלה את המחירים בעקבות הכתבה או הפרסום או החשיפה. אין ספק שהמדיניות שהמד... הממשלתית בנושא הזה כושלת. אם המדינה הייתה מקצה קרקעות באמת לבנייה אמיתית שאנשים יכולים לעמוד בה, כל, הפ... כל הסיפור הזה היה... כל הבועה הזאת הייתה מתפוצצת, המחירים היו יורדים, כולם היו חיים כמו שצריך. כי אם אנחנו ניקח את עצמנו בעוד מספר שנים. רק כשירים באמת יוכלו לרכוש נכסים. יותר מזה, בגלל הפאניקה הזאת, אנשים לוקחים משכנתאות בטירוף. רבותיי, זאת בועה שבסופו של יום לא כל אחד יוכל לעמוד ולשלם את המשכנתאות האלה, כי... דירה שהייתה לצורך העניין לפני שנה, סתם כ, כדוגמה, דירה שהייתה עולה בממוצע מיליון שבע מאות ארבעה חדרים, היום היא שתיים, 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 מאה, שתיים, מאה חמישים, זה רק לסבר את האוזן. זאת אומרת, הבן אדם אומר לעצמו, אם אני לא אקנה היום את הדירה, מחר היא תעלה לי שתיים וחצי. אז הוא בטירוף, במרוץ, אחרי הזמן, והוא לא יודע מה לעשות, הוא נכנס להתחייבויות, ובסופו של דבר משפחות יקרסו. אז רגע, אולי זה בעצם, הממשלה רוצה שזה יהיה ככה, כי הם מרוויחים מזה והם עושים את זה. ברור, ברור. גם לא לשכוח שהמדד עלה. המדד עלה ממש בהרבה בשנה האחרונה, כי כל חודש שעובר עדיין המדד ממשיך לעלות, וזה גם משהו שמקפיץ את המחירים. כי זה חלק מאוד משמעותי. אנחנו כאזרחים, מה אנחנו יכולים לעשות? להתעורר. מה להתעורר? תראו, אנחנו בתור אזרחים, אנחנו סוף של מדינה שבאמת לא נוקטת באמצעים של... החרמות לצורך הדוגמה. אם אנחנו מסתכלים על, על נושא המזון, mm -hmm. שחברות, אם לא הייתה סוג של קצת התעוררות בתקופה האחרונה, אז הסופרים היו מעלים את המחירים בלי כחל וסרק, ואין פה בכלל מצב של התחשבות. יש פה אוכלוסייה שנפגעה, כמו הרבה בעולם, מקורונה, מכל מיני היבטים כאלה ואחרים. קרסו. אז מה אתה מציע? שאנשים לא יקנים דירות? מציע, לא, אני מציע דבר. לא קודם מה. כל, אני מציע, אני מציע כן. לעשות חישוב נכון. לרכוש דירה, כל אחד שרוצה לשפר דיור, או זוגות צעירים, או כל אחד שרוצה, כן. Mm -hmm. אבל באיזה מקום צריך לעצור את הבועה הזאת? צריך לחשוב פעמיים, צריך לעשות סוג של חשיבה, ובגלל זה חברת ראוויסט ישראל יודעת לתת את הבמה ללקוחות, לא העיקר להכניס אותם לעסקה. עסקה שהיא חכמה, כי אנחנו גם יודעים להגיד ללקוח שהוא רוצה לקנות סוג של דירה, שהוא לא כל כך מבין, להגיד לו, תעצור. זה לא נכון לעשות את זה. לכן אנחנו נותנים את הכלים ללקוחות שלנו. לבוא לידי ביטוי לקנות קנייה חכמה ונבונה, ולא העיקר לקנות. אנחנו מתפרנסים ממכירת דירות ומקניית דירות, אבל אנחנו לא מתעסקים בחזירות, אנחנו מתעסקים בלכוון את הלקוח נכון לקנייה נכונה. מה זה קנייה חכמה, מרק? אם בן אדם בא, ראה דירה, הולך ועושה סיור דירות, ווואלה, בא לו על הדירה הזאת. תראי. בא לו, והוא יודע שהוא יצטרך לשלם הרבה, כאילו. אנחנו לא יכולים להתנגד לנושא שקשור ללב, בן אדם שכל כך רוצה כן. לקנות דירה מסוימת. חשוב גם להקשיב לטיפים ולמה שמייעד בסופו של דבר. לא, שבא. אתם אולי בתור מתווכים אולי עושים אה, מחירים ריאליים, אני... נותן אני... את הריאליות, כי אולי אתם יכולים להציג את אותה דירה במקום, אה, אותו מקום, ולהגיד, שמע, אתה כן, מגזיר... תראה, התפקיד או... העיקרי שלנו, או... קודם כל, הת... כמו שגמר, גמר, אני... אני מתווסף לדבריו, שהתפקיד... באמת העיקרי שלנו זה לא רק להכניס בן אדם לעסקה, זה לדעת באמת לכוון אותו. אני יכול לתת לך דוגמה אישית עליי שבחמש שנים שאני עוסק בנדלן, יש לי כבר משפחות שניתן בלופ שלישי. קונים, מוכרים, קונים, מוכרים, ובכל מקרה חוזרים אלינו. ולמה זה חשוב? חשוב קודם כל שיהיה חיבור עם בן אדם ולדעת לכוון אותו למקום הטוב בשבילו, ולא תמיד הבן אדם יודע את זה, כי אנשים הרבה... הולכים במסלול אחד, וזה לא המסלול שהכי נכון להם. אז אנחנו יודעים לכוון אותם, גם אם הם לא לא מבינים בהתחלה שהם צריכים ללכת בכיוון שאנחנו מכוונים, אבל זאת המטרה שלנו, כי צריך לתת מענה לכל בן אדם. נניח זוגות צעירים חולמים על בית טוב, על בית יפה, בית שהם יבנו בו משפחה וילדים, ושזה יהיה בית בשכונה טובה ובמחיר ענק שהם לא יכולים להרשות לעצמם. אז קודם כל צריך לדעת... כן להיכנס לעסקה מסוימת, להתחיל לקנות גם אם זה דירה להשקעה, לא תמיד לחשוב שישר צריך לקנות את הבית שאתה באמת רוצה לגור בו. אפשר לקנות דירה להשקעה, דירה טובה, להקפיץ את ההון העצמי שלך, כי עם הזמן תמיד המחירים ממשיכים לעלות ויעלו, ואז כשיש לך הון עצמי יותר גבוה, אתה הולך הלאה וקונה את דירת החלומות שלך. אז בגלל זה חשוב לנו לתת לבן אדם את המענה הזה, כדי שהוא יבין באמת שיש דרך לעשות כל דבר ולא הכל בישר. Okay. אני אוסיף איזה משהו לגבי מה שאלון אמר. המטרה שלנו היא, כמו שאמרתי, לכוון את הלקוח בצורה נכונה. לקוח יכול להתלהב מדירה, לקוח יכול לבוא ולהגיד, זה הבית שאני רוצה. זה לא בדיוק מה שמתאים לו. אנחנו צריכים לבוא ולהסביר לו, לתת לו עוד מספר אלטרנטיבות, שיבחן טוב טוב אם זו הדירה שהוא רוצה. כי זה למעשה, למה להיעזר במתווך? הרי זה לא בעיה להגיד לאותו לקוח, זה המטבח, זה הסלון, זה החדר. זה הוא יכול לראות לבד. אבל הוא צריך את הליווי המקצועי, הוא צריך את ההכוונה המקצועית, הוא צריך את הדרך שבסופו של יום, ברגע שהוא החליט על דירה מסוימת שהוא רוצה לרכוש אותה, הוא יודע שהוא עושה את זה בלב שלם, כי כיוונו אותו והנחינו אותו נכון. זה כל הסקיצה בגדול. עכשיו עוד דבר מעניין ששמעתי לאחרונה. באשקלון עושים בנייה רוויה של 12, 14, 16 קומות. הבנתי שלאחרונה שחברת... לא אנקוב בשמה, אני לא אעשה okay. יחסי ציבור לחברות אחרות, אבל וואלה, הבנתי שבאשדוד עשו היתר לבניינים רבי קומות, שזה 30 פלוס קומות, ועוד קרקעות שכביכול שמעתי שהולכים להפשיר אותן. אני רוצה לדעת, כאילו, יכול להיות שזה יגרום למחירים, משהו, כאילו... קודם כל, שזה יצא לפועל. כי יש הרבה דיבורים, ואני יכול להגיד לך ש... יכול שיש הרבה, הרבה פרויקטים שיוצאים לפועל היום, והם כבר בתכנון של 10 ואפילו 15 שנים. אז אני חושב שקודם כל, שיצאו לפועל. ועדיין זה לא מענה מספק לכולם. כי גם אפילו, ניקח לדוגמה את המחיר למשתכן שיש לנו, שזה כן מענה מסוים אה, ליחידות דיור חדשות, לזוגות צעירים או... וכולי וכולי. עדיין זה לא מענה כללי, כי יש מחסור ענק. מחסור ענק, ואנחנו רואים את זה בעיקר בעליית מחירים. ויש הרבה קרקעות שלא משתמשים בהן, ויש עדיין גם הרבה זוגות ששוכבים על הגדר ומחכים לקנות דירה, ויכולים להגיע לעוד עשרים שנה שהם יחכו כשהמחירים ירדו. אז, אז בגלל זה, זה יש פה כמה דברים שחשוב לעשות. צריך קודם כל להתאפס. להתחיל באמת לקנות דירות. אם אתם רוצים לקנות באשדוד ואתם לא מסוגלים לקנות באשדוד, אז תקנו באשקלון, יש לכם את באר שבע, כי המחירים עולים בכל הארץ. וואו. צריך קודם כל לקנות דירה, להיות בגל הזה. הבנתי. המחירים עולים, ואתה צריך להיות בתוך הגל הזה. נכון. כל עוד אתה לא נמצא בגל הזה, ואתה מסתכל מהצד וחושב, אוקיי, אז המחירים פה צריכים לרדת, מחירים פה צריכים לרדת, ושום דבר לא ירד. תהיה קריסה טוטלית, באמת תנאי ירדו. ככה אני רואה את זה. ולא יהיה, לא. <laughs> אנחנו לא רואים את זה בעין בעין. גם אם אני... תהיה עצירה, עצירת לא... מחירים כמו שהיה נניח בין 2017 ל-2019, זה הכל סוג בשביל... של עצירה כזאת היא מסוימת. מינורית. ואז כן, אה, לא הייתה עלייה נניח שבאמת הרגישו אותה, ובום, עכשיו מ-2020 איך שהתחילה הקורונה, מ-2020 אנחנו עקפנו והכפלנו את כל מה שהפסדנו בשנים האלה שהייתה סוג של עצירה. ועדיין אנחנו ממשיכים בעלייה. אנחנו נמצאים היום, אם נסתכל על החישוב האחרון שעשו לו מזמן, אני אה, לא זוכר מי עשה אותו, אנחנו עומדים כרגע על 13, עלייה של 13% במחירי הדירות. הכוונה שאנחנו מדברים על מאות אלפי שקלים, תלוי באיזה מחיר קונים דירה, אבל זה מאות אלפי שקלים. וזו עלייה רק בשנה האחרונה. מה צופה לנו בעתיד ומה יהיה לפני זה? תמיד יש עליית מחירים, זה לא יעצור בחיים. ולצערי הרב, יש הרבה אנשים שעדיין מחכים. שאי שם המחירים ירדו, וזה לא יקרה. לא, בסופו של יום, מה שכן יכול לעצור את הבועה הזאת, זה כמו שאמרתי, הפשרת קרקעות מטעם הממשלה, הפשרות של קרקעות חקלאיות במובן מסוים. אבל הם בכוונה לא עושים את זה. יפה, זה בדיוק הנתון. ולכן אנחנו בבעיה, וזו הסיבה. בואי נגדיר את זה ככה, למה בונים מגדלים בסופו של דבר? למה בונים מגדלים? נכון, בני ריבונית. המגדלים... הרבוע. נבנים מהטעם הפשוט שאין קרקעות, לא עלינו, גם בתי עלמין הגיעו למצב שמתחילים לבנות קומות. נכון. בגלל שזה. אבל, בכל פרמטר של בועה כזאת או אחרת, איכשהו זה יתנפץ, וזה יתנפץ למה. מתישהו באמת. כי אתה? אנשים לא יעמדו בסופו של יום. איך ב זה יתנפץ? איך, איך אתה רואה, איך אתה צופה שזה יתנפץ? אני אומר, אני אומר אנשים ככה. אנשים לא, לא יוכלו לקנות דירות? לא, לא. אז מה? לא, כי אם את מסתכלת על מה שקורה בעולם, זה לא רק אצלנו. אנחנו היום נחשבים לאחת המדינות היקרות בעולם. אם אנחנו לוקחים את תל אביב, שיהיה שיה, העיר הכי יקרה בעולם, כאילו, תבינו לאן הגענו. מדינת ישראל, תל אביב, העיר הכי יקרה בעולם. בעולם? יש לזה השלח... בעולם, כן. העיר הכי יקרה בעולם, מה לעשות? עכשיו, זה נגזרת לא רק של דירות, את מסתכלת על... <laughs> על... <laughs> זה דרך <laughs> זה סוג של גאווה, מתלב, כן, כן אבל... ברור שכן. אבל, אבל כן, זה עדיין זה בעיה. את בעיין. מסתכלת, תראי, אני תושב תל אביב. <laughs> אני היום גר באשדוד, אבל אני... תושב תל אביב, הבנים שלי, נדב ועמית, גרים בתל אביב, ואני מכיר שם את יוקר המחיה. <מח> זה לא, לא רק לגבי הדירות, <מח> לגבי קניות בסופרים, בכל... המחירים שם מטורפים לחלוטין. עכשיו, תל אביב זה מרכז הארץ, וכולם מתנקזים לשם, וכולם רוצים להיות בהיי וב... ולכן גם מטבע הדברים המחירים עולים. אבל אם אנחנו מסתכלים על הפריפריה, בסופו של דבר, יש עדיין קרקעות במקומות מסוימים שכן אפשר לאכלס, כן אפשר לבנות. אבל, עוד פעם, במקום שהממשלה תדבר על כל מיני תוכניות וכאלה ואחרות, המגמה הפשוטה זה ללכת ולהוזיל משמעותית את הקרקעות, ככה שהיזמים יכולים לבנות בצורה הגיונית דירות, ואז הקונה יוכל לרכוש דירה בצורה הגיונית, בצורה שהוא יכול לעמוד בה, ובא לציון גואל. במצב הזה שאנחנו נמצאים, הממשלה כמובן רוצה להכניס כסף לכיסה, אין מה לעשות, אוצר, אבל בסופו של דבר האזרח משלם את זה. גם ביוקר המחיה, גם בעלות הדירות, וגם וגם וגם, וכל אחד... זה מרדף אחרי הזנב, הביצה או התרנגולת. זה, זה הנתון. אני אסביר עוד משהו. איך יכול להיות שאנחנו, בתוך חברה מקצועית, מקבלים כל כך הרבה מכתבי תודה מלקוחות? Mm -hmm. אנחנו מקבלים זרי פרחים, מתנות, מכתבים. הרי בדרך כלל יש איזה סוג של סטיגמה על מתווכים שהם כאילו... אבל אנחנו, בגלל שאנחנו נותנים את היעילות והמקצועיות, חברת ראוס, אנחנו כל הזמן מקבלים תודות מהאנשים, כי... מצאנו להם את הבית הנכון, גרמנו להם לרכוש את הבית הנכון, הם נכנסו לעסקה חכמה, לעסקה טובה, ולכן הם מאושרים. זאת הדרך שלנו. קרקעות, בואו נשאיר את זה לממשלת ישראל, קרן קיימת לישראל, אולי שם יהיה... כן, היה... אבל לצערי הרבים כבר אנחנו מדברים על קרקעות, יש עדיין הרבה קרקעות ש... בואו נגיד, לא יבנו שם בזמן הקרוב, אבל לצערי יש הרבה אנשים שנופלים בפח. ברור. מה זה אומר? Oh. מה זה נופלים בפח? הם משקיעים בקרקעות שבואו נגיד לא יבנו שם עוד הרבה זמן וזה עוקץ לכל דבר, עוקץ oh. לכל דבר ועניין, ולצערי, אה, בגלל שיש מחסור בדיור, כל בן אדם רוצה בסופו של דבר שתהיה לו קורת גג בארץ, במדינה, איפה שהוא גר, רוצה שתהיה לו קורת גג, הוא רוצה לבטח את העתיד שלו, של הילדים שלו, כל אחד רוצה שיהיה לו איזה פינה משלו. והבעיה היא שכשלא מצליחים לקנות דירה, אז אומרים, אוקיי, יש לי הון עצמי של 50, 100, 150 אלף שקל, אני בן אדם, בחור צעיר, זוג צעיר, אז קונים שטח, ומגיעים לחברות כאלה ואחרות שמכות להם ש שלא יהיה שם באופק בכלל שום בנייה. איך מבטיחים להם? מדובר גם על משולש החקלאי פה באשדוד. כן, המשולש החקלאי זה לא משהו שיקרה? לא? אוי ואבוי, הרבה קנו שם. אני רוצה להגיד באותה נשימה, אני מצטרף למה שאלון אמר. רבותיי, יקיריי הלקוחות, אל תיפלו בפח הזה של רכישת אדמות. יש היום גל של חברות שמזהות את הקושי של הלקוחות לרכוש דירה, אז הם מציעים כביכול סוג של קרקעות שיופשרו, והדברים האלה לא באים לידי ביטוי. ואז הלקוח בא וחושב שהוא הולך לעשות את עסקת חייו, הוא נשאר בלי אדמה ובלי כסף. מי שבכל זאת רוצה לעשות עסקה כזאת, עדיף שיפנה לעורך דין, שיבדוק לעומק, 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 ושהעורך דין יישא באחריות הבדיקתית. לא עורך דין של החברה שמשווקת את הגרגול. לא, ברור שלא. עורך דין פרטי, עורך דין שהוא דיוק, מכיר. בדיוק, בדיוק. עורך דין שיבדוק לעומק אם יש בכלל התכנות כזאת או אחרת, כי הרבה אנשים נופלים בפח. הם מתפתים בגלל שהמחיר שהם מבקשים עם סדר גודל של 150 אלף שקל, 200 אלף שקל, 300 אלף שקל, שקל, עם הבטחות מפה ועד לניו יורק, בסופו של דבר הם נשארים בלי כס אל תיפלו בפח. אימא שלי, שתיבדל לחיים ארוכים, אמרה, תמיד מזול יוצא ביוקר. תקשיבו טוב. <laughs> ולכן, לא לעשות צעדים לפני שבדקתם לעומק, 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 ותשיתו את זה על עורך דין פרטי שלכם, שיבדוק את זה, שאם במקרה יהיה כשל שאתם נפלתם, שזה ייפול על עורך דין שהוא לא בדק ועשה את העבודה <laughs> הטובה. הרבה גם, כאילו, עורך דין זה מאוד חשוב, אבל יש גם מתווכים, ואפילו יוצאי משכנתאות היום, שכן פעילים בתחום הנדל"ן, והם, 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 והם לא מתערבבים הרבה. אז לא, לא קשור רק את הכסף, לפעמים יש אנשים שיש להם את הסכום הזה בבנק, הם לא בהכרח לוקחים משכנתא או משהו על זה. בו. אבל מדובר בזה שאנשים שחיים את ענף הנדל"ן 24/7, שזה גם עורכי דין, גם מתווכים וגם יוצאי משכנתאות, הם כן קשורים לענף הזה. אז אנשים שמתמחים הבוקר עד הלילה בזה, הם יודעים על כל הקרקעות האלה, על כל העניינים, כאילו אפשר להתייעץ עם בן אדם רגע, שאוטומטית יגיד לך שזה לא הגיוני, כי אנחנו מתעסקים בזה, אנחנו יודעים מה כן הגיוני ואיפה כן אפ אבל הבעיה היא, לדעתי הכי עיקרית שיש, אם כבר מוצאים 150 אלף שקל להשקיע באיזה קרקע מסוימת, אז למה לא לקנות פשוט דירה בשדרות, בבאר שבע, שעדיין המחירים שם הם כן עוד ריאליים? תקנו דירות בערים יותר זולות, ותגשימו את החלום שלכם, כי דירת ארבעה חדרים היא דירת ארבעה חדרים, בין אם היא באשדוד, בין אם היא בתל אביב, בין אם היא בבאר שבע. זה שאנחנו רוצים שתהיה לנו דירה במיקום שאנחנו גרים, זה בסדר, זה נחמד. תגיעו לזה, תקנו קודם כל דירה מסוימת, לא קרקע. וזאת הבעיה שאנשים מתפתים להרבה חלומות, כי יש להם את החלום שאין להם קרקע, שטח, בית משלהם, בסוף הם נופלים בפח. אז רציתי לשאול אותך שאלה מקצועית לגבי העניין הזה. קודם כל, איך זה שאין פיקוח לגבי קרקעות שהן חקלאיות ואנשים שמוכרים חלומות ו... וכביכול אנשים נופלים בפח? וקונים איזשהו חלום, ואיפה הפיקוח על זה? מנסים לעשות חלום מסוים, אבל לא תמיד זה עובד. שתיים, אני רוצה לשאול אותך שאלה מקצועית, מה אתה אומר כביכול, אם אתה אומר שבמחיר הזה... 300 אלף שקל, הם קונים איזשהו חלום שלא יכול להתממש. האם כדאי לקנות דירה בדימונה, שזה דירה עם ארבעה חדרים, בטח. שלושה חדרים? בוודאי. וזה בטוח, כאילו, וזה דימונה? בוודאי, כי את רואה. זה יותר בוודא. בטוח. זה לא משנה איפה זה, זה יכול להיות גם על גבול עם עזה, זה לא משנה איפה זה נמצא. קודם כל, ברגע שיש לך בית, הוא בית לכל דבר. 90 מטר פה, 90 מטר בצפון, או 90 מטר באילת, זה 90 מטר של בית. זה אותם קירות, שברוב המקרים גם מאותם חומרי גלם, הכל אותו דבר. אז מה זה משנה? אוקיי, אני מבין שכל אחד עוד פעם חוזרים לזה, רוצה לקנות דירה בעיר שהוא גר, אבל צריך להתחיל ממשהו. ורציתי לשאול אותך עוד שאלה מקצועית. בוא נאמר, אה, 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 זוגות צעירים שמתקשים לקנות בית, ויש להורים שלהם בית שכבר שימו לממש את המשכנתה שלהם. האם את... כדאי, כאילו, אני ככה חושבת, אה, ואני רוצה כאילו לשתף אתכם בשאלה שלי, האם כדאי שהזוג הצעיר הזה אולי ייקח איזשהו... אה, מימון הון עצמי מה, מהנכס של ההורים, ויקנה איזושהי דירה ב בארץ, וישכיר, ואז כאילו, לנסות משהו, כאילו, אתה מבין, כי זוגות צעירים, אין להם פתאום לבוא לתת איזשהו סכום. כן, רגע, בוא נגיד כבר זה פחות אפשרי לעשות את זה. למה פחות אפשרי? כי פחות נותנים לזה כבר היום מיד. אם פעם זה היה יותר נגיש ואפשרי... הון עצמי לא נותנים לא, מבית לא, הון עצמי. כאילו זה פחות אה, עושים את זה היום. אני אגיד את זה גם כן. לא כל הורה יסכים ללכת ולתת ול... את הדירה. אז ולכת. מה, ולכת. מה היית מציע לזוג צעיר? אני אומר, הזוג צעיר נמצא, אין לי הרבה מה להציע לו, מהטעם הפשוט שיש סוג של מדיניות, שמה שאני אציע זה לא כל כך יעבוד. מה שאני הייתי מציע זה לא לזוג הצעיר, אלא לנוגעים בדבר, אלה לנוגע בחלונות הגבוהים, שיורידו את המחירים של האדמות, שיעשו שם. אפילו אפשר לבוא, לבנות בתים להשכרה, ש... מזכירים את זה, אם הם לא יכולים לקנות, שיסו, שירימו בניינים להשכרה בלבד, לזוגות צעירים, שיוכלו לעמוד, במקום לשלם היום סכומי עתק להשכרה, שיש סוג של מבנה מסוים, שזוגות צעירים בלבד גרים בנכס הזה, והם משלמים שכירות חודשית לממשלה או ל, ל, ליזם או לא משנה מה. כי אנחנו רואים מעת לעת שהישג היה דרכישת דירה מתרחק והולך. כן. 300 אלף שקל של היום לא נכונים למחר, בעון העצמי, לצערנו הרב. נכון, אז צריך להזדרז, אתה אומר. ופה, ופה כולם נמצאים במרדף אחרי הזנב. אנחנו מסתובבים סביב הזנב, הרבה זוגות צעירים מתוסכלים, כשבעבר הרחוק, בממשלות הקודמות, זוג צעיר קיבל מימון של 100% לרכישת דירה, אוקיי? היום זה לא המצב, היום כל הכללים השתנו. ואי אפשר להשית את זה על הזוגות הצעירים, מה הם צריכים לעשות. זה לא הקו שהם צריכים לעשות, זה הקודקודים מלמעלה צריכים לפעול. עכשיו, כמו שאת מכירה את כל הלובי מהממשלה, זה הכל תן לי ואתן לך וכך, ואין פה מדיניות שבאמת דואגת לרווחת הצרכן, האזרח. וזו הסיבה שאנשים לא מצליחים להדביק את הפער. ואלה שכן משתדלים... אבל עדיין יש הרבה זוגות צעירים שכן קונים דירות. כן. יש הרבה, יש... שפע, אני הכרתי אישית, הרבה זוגות צעירים שממשיכים לקנות דירות והם כן חוסכים. זה עניין של קודם כל רצון. אומץ, אומץ. אומץ, אומץ. לא, אומץ. אני לא חושב, אומץ תראי, זה, זה יותר לא סדר עדיפויות, להתחייבות. תראי, אני אגיד לך משהו, כמו שאלון אמר, 90 מטר פה ו-90 מטר שם, זה אותם 90 מטר. אלא מה? כמובן שכל אחד ישאף לקנות את ה-90 מטר האלה בעיר שלו, במקום שהוא גר בו, וגם אבל אפשר. בחתך סוציו-אקונומי כזה או אחר. זה הכל תלוי בעניין של תקציב. אותם 90 מטר שיכולים ל... ל, ל, ל לקוח שקונה בדימונה, את אותם 90 מטר, אם זה בתל אביב או באשדוד, ה-90 מטר זה לא אותו פרמטר של כסף. אז הכל יחסי. מה שאלון בא ואומר, אם אתם בכל זאת רוצים לקנות נכס, אז תקנו שיהיה לכם משהו מוחשי, קירות, שיש לכם במה לאחוז, ולא איזה אדמה שמבטיחים לכם חלומות ולא קורה כלום. ברוב המקרים. ולסיום, הייתי רוצה לשאול אתכם שאלה עוד יותר מתחכמת. פשוט איך יכול להיות אה, שמחירי הדירות באשדוד הם בהשוואה לפחות או יותר ראשון, חולון, פתח תקווה? זאת אומרת, אם התחילה... העיירת פיתוח אשדוד שאני קניתי בדירה, כי יכולתי באותה תקופה, שנת 93, לקנות מה שלא יכולתי באזור המרכז, ווואלה, באזור המרכז, כאילו, מה קרה לאשדוד? כאילו, למה המחירים פה כל כך האמירו? מה, היא כל כך התפתחה? תראי. קודם כל, אם אנחנו מסתכלים על אשדוד, אם אנחנו מסתכלים על טווח נסיעה למרכז, אנחנו בהפרש של חצי שעה כשאין פקקים פלוס מינוס. בואו נתחיל מזה, זה לא מרחק שאנחנו צריכים לנסוע לטבריה או לאילן. יש הבדל בין פעם להיום? יפה, כן. עכשיו אני אגיד לך, אשדוד, כתושב תל אביב, שגר היום באשדוד, המשפחה הגרעינית שלי הייתה מאשדוד, אבל אני המון המון שנים בתל אביב, אני גם היום גר באשדוד. אני רוצה להגיד לך שהתכנון של העיר הזאת, מבחינת תשתיות, היא תכנון זה תכנון מאוד מאוד חכם, העיר מאוד נעימה, העיר מאוד נוחה, העיר גם התייפתה, אם, אם תשימי לב, לבניינים שנולדו בשנים האחרונות. הדירות האלה והבתים האלה והתשתיות כן תומכות בעיר הזאת מבחינת עליית המחירים, כי עם כל הכבוד לראשון ועם כל הכבוד לערים אחרות, אני לא חושב שאשדוד נופלת מהם, להפך, יש לנו גם ים, יש לנו אחד החופים הכי יפים בארץ, יש פה... נגישות לכל כניסות ויציאות מהעיר, העיר מתפתחת, העיר משתכללת, יש פה סוג של פרמטר שכן העיר הזאת שווה לגבי אח... ערים אחרות. ואני אומר את זה כאחד שבאמת, נוח לו לא להיות בעיר הזאת. אחד שאם אני עושה את ההשוואה שאני גר בתל אביב, ואני צריך בממוצע לחפש 50 דקות עד שעה חנייה, כשיש לי תו חנייה, לעומת פה, הדברים הם יותר נגישים. אשדוד היא גם כן יותר הומוגנית מבחינת האוכלוסייה, מבחינת ה... כל אחד פחות או יותר מכיר את כל אחד. יש פה סוג של משהו משפחתי, אני קורא לזה. Mm -hmm. אבל גם אנחנו לוקחים בחשבון שמחירי הדירות עולים, מטבע הדברים, שאנשים הבינו גם במרכז וגם מהצפון וגם מהדרום, שוואלה, אשדוד זה לא מה שהיה פעם. זה אחרי לא אחרי היה רק פיתוח. אשדוד קיבלה תנופה אדירה. אשדוד קיבלה התפתחות מבחינת כל האפקטים הסביבתיים, איכות הסביבה, תשתיות, חופים. יש פה סוג של מגמה שהיא מתפתחת לכיוון חיובי, ואז מטבע הדברים... שמעתי עד כדי צפיפות. הולכת להיות. יש בזה, יש בזה. כי האנשים היום מהמרכז, בואי אני אגיד את זה קצר. תקחי ארבע, דירת ארבעה חדרים באשדוד, ארבעה חדרים באשדוד שעולה איקס. תקחי את אותה דירה, תעבירו אותה לתל אביב, פי חמש. אז אנשים עושים שיקול. הכל בסדר. אז לסיום, מה, <coughs> מה הייתם מציעים לצופים <coughs> שלנו, כאילו, למהר ללכת לרכוש דירה? כן. לפני שיעלה <חד עוד... חד משמעית, כאילו. וכמה, בוא נאמר, בה, כאילו, אם, אם לא נעשה את זה, אם לא יעשו את זה... אז כאילו הם במציאות עצמם ממשיכים לשכב על הגדר. עוד יותר גרוע, זה לא... מצב יותר גרוע. והרבה יותר גרוע. אני לא הייתי רוצה להישמע משוחד, <coughs> אבל, <coughs> אבל הייתי מציע לכל הקונים האלה... לפנות לעירייה עוס ישראל, <laughs> ואז הם יקבלו מענה כמו שצריך, יהיה להם ליווי. יש לנו גם יועץ משכנתאות במשרד, יש לנו עורכי דין, יש לנו הכל. זאת אומרת, הלקוח יקבל ליווי מקצועי לחלוטין, שהוא יודע שהוא קונה דירה איכותית, טובה, שמתאימה לצרכים שלו. וזאת הסיבה, ואני לא בא עכשיו בקטע משוחד, אלא אני אומר את זה באמת, אמיתי, בקטע מקצועי. אנחנו המשרד הכי גדול באשדוד ובאזור הדרום. אנחנו מונים 45 סוכנים, שתבינו איזה מענה אתם מקבלים. אתם מקבלים גב אמיתי, שבסופו של יום אתם תודו לנו ואתם תרכשו את הדירה הנכונה. אבל בשביל להודות לנו הם עדיין צריכים להתעורר על עצמם ברור, ולהתחיל לרכוש ברור. דירות, לא משנה איפה זה, פה, מחוץ לעיר, בכל מקום כזה או אחר. נעזור לכם בכל דבר. צריכים לרכוש דירות, להתקדם. צר לי בדבר אה, שיש עדיין אנשים שלא יכולים לקנות דירה בישראל בגלל יוקר המחיה, אבל חשוב מאוד להתעורר על עצמכם, לא לשכב על הגדר, כי הזמן עובר ומחירים רק עולים. אז זה הטיפ היחיד שיש לתת בנושא הזה. זה גם אני מצטרף לאלון. אז אני הבנתי שיש לכם הזדמנויות. כן. יש לנו הזדמנויות. הזדמנויות, אני אשמח שתראה לי את ההזדמנויות, אולי נלך על משהו. כל שבוע. אז בואו נצפה בדברים. ההזדמנויות של השבוע. ונראה את ההזדמנויות. שההזדמנויות כאן הן הזדמנויות אמיתיות, וכדאי לכם להתקשר מאות. לברר, למרות שאני כבר הייתי רוצה לדעת את המחירים ומה ההזדמנות. זה אה, גם ש... נשאר בגדר הזדמנות דיסקרטית. אוקיי, <laughs> ניתן לזה. הבנתי שחלק מהדירות הן תמה, אז בכלל אה, יש שם שמה... לשבח את הנכס. אה, צופים יקרים, אני שמחתי לארח אתכם. תודה. את אלון ואת מרק, אני שמחה שהצטרפתם אלינו. אנחנו נתראה בתוכנית הבאה עם עוד שאלות מעניינות, איך אנחנו באמת יכולים להתקדם ועושים ומתקדמים. ואני אשמח אם אחד מהצופה שיצפה בתוכנית וקנה נכס, אז אני הייתי שמחה לעלות אותו שפשוט... להעלות אותו לשידור. יש לי הרבה לתת לך להעלות אותו לשידור. <laughs> <ו> <laughs> אני אגיד מילה אחרונה, קודם כל תודה לך, אסתי, היה מאוד... <laughs> נעים להתארח בתוכנית שלך, יש לנו עוד מספר תוכניות, מן הסתם ומן הצמח, אבל uh, כיועץ כי נדל"ן וכיועץ וכרפ... וכפרזנטור של חברת ריארוס, קחו את מה שאמרתי לכם, תפנו אלינו, תקבלו את ההכוונה המקצועית והייעוץ המקצועי לכל דבר ועניין. ולא תצטערו. איזה כיף. אז ביי. היה כיף. ביי, נתראה. נתראה בתוכנית הבאה. תודה לכולם. ביי. ביי, ביי.